נתחיל את ההקלטה. אוקיי, יופי, אז מוצאי חנוכה שמח לכולנו. משמע לפחות שאצל גבריאל ושולמית היה חג מוצלח במיוחד, ברוך השם. מקווה שככה יהיה לכולם. אנחנו היינו, האמת היא, בסוף שבוע בצפון וראינו את החפירות במגדלה. גילו שם בית כנסת מתקופת בית שני, גינו שם איזה אבן בסיס, אבן תחתית לבימה, עם כל מיני איורים של בית המקדש עליה, שהיה מאוד מעניין. אנחנו מתחילים הערב משנה חדשה. וואי, אני מצטער שאני ממש מצונן. משנה על כוורת דבורים. ואני אתחיל עם המשנה. כוורת דבורים. שלום סף, ערב טוב, שלום ישראל, ערב טוב. ערב שמחה. מוצאי חנוכה שמח. אויס חנוכה. אויס חנוכה, כן. כוורת דבורים. היום זה יום טוב שני של סופגניות, לא? לא. זה בלטויסי. בלטויסי. ככה הבת של סף וורד. זה עוד יום. כוורת דבורים. משנה בשביל פרק י' משנה זין, שהיא בעצם מופיעה במקביל גם כן באוקצין, אותה משנה. מה המעמד של כוורת דבורים? רב לזר אומר הרי כקרקע, וחכמים, אני דילגתי שורה, אומרים אינה כקרקע. אז בכורה המחלוקת היסודית פה, האם כוורת דבורים נחשבת כקרקע או לא, בין רב לזר וחכמים, ומזה נגזרים כמה הלכות. הרי כקרקע, וכותבים עליה פרוסבול. כן, ראינו שכדי לכתוב פרוסבול חייב שהלווה כנראה יהיה לו קרקע, אז אם ללווה יש כוורת דבורים, כותבים עליה פרוסבול, זה קרקע. ואינה מקבלת טומאה במקומה, והרודה ממנה בשבת את הדבש חייב. כן, האמת היא שמכאן אני הכרתי לראשונה את המשנה הזאת מצד הלכות שבת, הרודה דבש מכוורת דבורים, האם הוא חייב מדין קוצר או לא. רב לזר אומר חייב, חכמים אומרים פטור. וחכמים אומרים אינה כקרקע ואין כותבין עליה פרוסבול, הוא מקבל את תומה במקומה והרודה ממנה בשבת פטור. פטור אבל אסור. זאת המשנה, אז אני חוזר ואומר עוד פעם, לכאורה המחלוקת היא לגבי המעמד של כוורת דבורים. האם היא כקרקע או לא, ומזה נגזרים כל מיני הלכות כפי שנמנו כאן במשנה. המשנה הזאת מופיעה גם בשביעית וגם באוקצין. התוספתא באוקצין מאירה כנראה על זה, אני מדגיש כנראה, והיא אומרת ככה, אותה כוורת, אם הייתה מחוברת ביתית, הכל מודים שהיא כקרקע, כלומר אם אתה חיברת את הכוורת לאדמה עם טיט, אז בוודאי שזה קרקע, זה לא שונה לכאורה מכל דבר אחר שמחובר לקרקע. הייתה נתודה על גבי יתדות, הכל מודים שהוא ככלי לכל דבר, אם זה יושב על יתדות, ממש לא נוגע בקרקע ולא מחובר לקרקע, הכל מודים שהוא ככלי לכל דבר. נו, אז מתי המחלוקת? המחלוקת היא כנראה במצב שהכוורת פשוט יושבת על הקרקע, לא באוויר על גבי יצדות, לא מחוברת בטיט, ועל זה בעצם כל הדיון. האם היא כקרקע או לא? איך היו הכוורות בזמן העתיק? יש איזה ציור או משהו, או שזה כמו היום? זאת שאלה טובה, כלומר, תכף אנחנו נביא את הפסוקים שם משמואל, טוב, אני לא יודע אם ככה באופן מסחרי גידלו את הדבש, אבל לפחות התמונה שעולה מהסיפור של שמואל, בתיאטרון של יונתן, זה שפשוט הדבורים התלבשו על איזה מקום, בנו להם שם את הכוורת, ומשם היו רודים את הדבש.
כן, כמו קוצה סוחות של חברו. סליחה? אם למשל הדברים יתיישבו על אילן של מישהו, אז הוא יכול לקצוץ, לקחת את האילן. זה אחד מהתקנות של יהושע בן נון. כן, כן. כלומר, הן יושבות לפעמים על ענף של עץ. כן, כן, זה נקרא נחיל של דבורים. נחיל של דבורים. כן, כן, זה נכון, זה אחד מהתקנות של יהושע בן נון. כלומר, הם מחליטים לעבור דירה, ובשלב מסוים כולם מתקבצים ויושבים יחד, אני מניח שמגינים שם על המלכה באיזשהו מקום. אם מותר לי להעיר, באתיופיה הם פשוט נחיל כזה מכניסים לאיזשהו מיכל, אני לא זוכרת, דומני מחרס, ואחר כך הם די חותמים אותו כך שהם תייצרנה את הדבש, אבל לא תוכלנה יותר מדי לצאת. אז הם, יותר... איך יהיה דבש אם הם לא יצאו? לא יודעת את הסדר, כך באופן שהם לא, כל הנחיל כנחיל לא יוכל לצאת. להפך, התפקיד של הדבורים זה לצאת, אחרת לא יהיה להם דבש. כן, אבל היציאה אמת, אני מבין מוגבלת. אבל היציאה היא מעין יציאה מבוקרת. טוב, אני, זה קצת, נראה לי, אני לא יודע, יכול להיות. אני גם לא יודע, אני האמת היא שלא בדקתי איך זה נראה. אני אבדה איתם, יש לי חברה אתיופית שבאה מכפר, אני אבדה איתה עוד הפעם איך בדיוק הם נהגו. Yeah, anyway, אבל בכל מקרה, כלומר, תודה, אז בכל מקרה, אז יש את המושג הזה של, של, של דבורים, שאנשים, אני לא יודע, זה מה שאני לא יודע, האם הם בייתו אותם, ואחר כך מדברים על כברת של חרס וכולי, אז קצת משמע שכן הם עשו פעולות מלאכותיות סביב הכברת, כמו ששולמית מציעה. יותר מזה, אני לא יודע להגיד לך בשלב הזה, מבחינת המציאות הריאלית שהייתה אז. לא, לא בדקתי את זה, אולי אני אבדוק את זה אחר כך, אני ארשום בעצמי. אולי פליקס או אופיר שמש. זהו, פליקס כאן לא כל כך מדבר על זה. אופיר שמש, אני לא יודע, אני חשבתי ללכת עד לאיך קוראים לו, הריאליה בתלמוד הבבלי, אבל טוב, אוקיי, אחרי זה נבדוק את זה. אני לא בדקתי את זה לפני כן. על כל פנים, אז זאת המשנה, גם בשביעית וגם בעוקצין, זאת התוספתא. דרך אגב, מעצם העובדה שמדברים על מחוברת ביתית, אתה מבין שהכברת זה איזשהו חפץ, שאתה יכול להחליט אם אתה שם אותו על יתדות, אם אתה מניח על הקרקע, אם אתה מחבר ביתית, אז יכול להיות שזה לא היה שונה בהרבה מהכברות שאנחנו מכירים היום, אותן קופסאות לבנות שמניחים בשדות, למטרות שונות. אז אני לא יודע. תראה, לכאורה חייב להיות שהכברת זה איזשהו חפץ או כלי, ולא איזה נחיל דבורים שהתיישב לו בתוך חור בעץ, כי אחרת קשה לדבר על זה כקרקע, קשה לדבר על בעלות על זה. על כל פנים. צרעות מתלבשות על חורים בעצים ובונות שם את הקינים. כן, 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 וגם דבורים לכאורה עושים משהו בסגנון הזה, אבל אז לכאורה קשה לדבר על כל הדיון שלנו כאן. אתם יודעים מה, שנייה אחת, לא בטוח שאני אמצא את זה שם. מניח את הספר הקלאסי של קרויס על קדמוניות התלמוד, אני רק חושש שאני לא אצליח למצוא את זה. קדמוניות התלמוד זה של קליין? לא, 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 של קרויס. שמואל קרויס, לא... של קרויס, כן. אני לא רוצה לבלות יותר מדי זמן, זה דברים שהייתי צריך לפני כן, אבל אם אני אמצא כאן בכותרות משהו, אז נוכל לבדוק.
מה שחבל בספרים האלה שאין להם מפתחות טובים. אין להם מפתחות בכלל. כן. הבית והדירה. לא, זה... אין את זה, לא במרוצה, לא במרוצה. אוקיי, חשבתי אם אני אמצא, אתה יודע, בקלות את הדבר, אבל אני לא יודע. anyway, טוב, חבל שלא בדקתי לפני כן. לא, טוב, אוקיי, אז זאת המשנה, זאת המחלוקת, ועכשיו מגיעים לסוגיה שלנו, לירושלמי. רבי אבאו בשם רבי שמעון בן לקיש. והשרשרת מסירה הזאת, רבי אבאו, שמוסר לנו בשם ריש לקיש, היא שרשרת שהיא די נפוצה גם בירושלמי וגם במדרשי ארץ ישראל, אז אין לנו, אני חושב, שום בעיה עם השרשרת הזאת. תיימה דרבלזר, לכאורה תיימה דרבלזר מה? שהוא מחשיב את הכברת כקרקע, והוא מצטט את הפסוק בשמואל, ויבוא העם אל היער, והנה הלך דבש. אני חושב שהבאתי כאן את הפסוקים, כן, אז בואו נראה את הפסוקים. שמואל א', פרק י' ד', זה, אתם זוכרים, יונתן עולה עם, עם השמה שלו, עם הנושא כלים שלו, ופחות או יותר הוא ושניהם ביחד שם, נכנסים לתוך מחנה הפלישתים, מצליחים להרוג לפחות 20 חיילים, זה עושה מהומה גדולה, זה נותן אומץ וחשק לשאול וצבאו, והם יוצאים למתקפה על הפלישתים, ובמסגרת אותה מתקפה שאול משביע את העם שבאותו יום לא יאכלו. יונתן, שכמובן לא היה, כי הוא היה בחלוץ, ויצא להתחיל את כל המלחמה הזאת, אז הוא לא ידע מהשבוע הזאת לא לאכול בכל אותו יום, ומספרים שהוא אוכל מהדבש, וכל הארץ באו ביער, והיא דבש על פני השדה, ויבוא העם אל היער, והנה הלך דבש, ואין משיג ידו אל פיו, כי ירא העם את השבוע, אז כל העם רואים את הדבש, אולי הם מאוד מתפתים, לטעום ולאכול מהדבש, אבל הם לא עושים את זה כי יש שבועה. ויונתן לא שמע. והשביע אביו את העם, וישלח את קצה המטה אשר בגדו, ויטבול אותה ביערת הדבש, וישב ידו על פיו, ותאור נעינה, ואז הם אומרים לו, אוי ובואי מה אתה עושה, ולמרבה הפלא הוא שם די מבקר את אביו, מה פתאום אתה נותן כזאת שבועה שאסור לאכול, אתה רק מחליש את העם ביום שהוא צריך את הכוח בשביל להילחם. אוקיי, אבל הסיפור שם פחות מטריד אותנו כרגע. השאלה היא, מה הקשר בין הדיון פה לבין כברת? ומה הפסוק שרב לזר מצטט? ומה תמה דרב לזר? ויבוא העם אל היער והנה הלך דבש. והשאלה, איך מוכיחים מכאן שכברת כקרקע? לפני שאני... אולי המקור הוא, והיא דבש על פני השדה. אנחנו יודעים שזה נידון כקרקע, אולי העובדה שזה... דבש על פני השדה. אוקיי, יכול להיות מעניין. אחד מהמפרשים באמת מפנה אחורה לפסוק הזה, אבל הגמרא עצמה לא, לכאורה לא משתמשת בפסוק הזה. תכף נראה שמביאים פסוק, את הפסוק הבא, של יערת הדבש. שזה לכאורה משווה בין יער לדבש, אבל בינתיים הפסוק שלנו זה והנה הלך דבש. לפני שאני מנסה, אני לא יודע אם יהיה בהצלחה רבה, להבין את הגמרא שמסבירה את זה, בואו רק נשים לב כאן לדבר אחד. אצלנו כתוב, רבי אבאו בשם רבי שמעון בן לקיש, תיימה דרבלזר, ואם הייתי צריך לתרגם את זה, רבי אבאו בשם רב שמעון מסביר את הטעם של רב לזר. הטעם של רב לזר זה והנה הלך דבש. אם אתם מסתכלים בכתב יד רומי, שמה זה מה תיימה דרב לזר. כלומר, בכל שאר עדי הנוסח שלנו זה תיימה דרב לזר.
ובכתב יד רומי זה מה תמה דרב לזר ויבוא העם אל היער. האמת היא שאין הבדל גדול בין תמה דרב לזר לבין תמה דרב לזר. תמה דרב לזר, אני מיד מסביר לך מה הטעם, באופן ישיר ובלי שום אמצעים. אם אתה רוצה לגרוס מה תמה דרב לזר, אז יש כאן כאילו שאלה ותשובה. רבי עבר בשומר ישראל כשאומר מה הטעם של רב לזר, אני מיד יענה לך, אני מיד יענה לך, ויבוא העם אל היער. אז חוץ מהסגנון, בעצם אין הבדל גדול בין המונח תימא דרב לזר או תימא דרבי פלוני, לבין המונח מה תימא דרב לזר. הראשון זה ישיר והשני זה בעצם פינג פונג כזה של סגנון של שאלה ותשובה. אבל יש אחד כן מתחיל, אמר רבי, הדבר האחרון מתחיל ואמר רבי אבאו. גם שינוי קל. אוקיי, כן, אני, מה, אתה רואה בזה איזשהו הבדל משמעותי? אני לא כל כך ראיתי כאן הבדל משמעותי. רבי אבאו, כמו מה אתה, כמו אותו דבר, כמו בלי המילה מה, בלי המילה מה, בורן, גם פה רבי אבאו, כלומר ברור שזה אמר, כן. כן, כן, מסכים. בהחלט מסכים. אוקיי, בסדר. אז אנחנו לא כל כך מבינים, נכון? תימא דרב לזר ויבוא עם אל היער והנה הלך דבש, תודה רבה, פסוק יפה, אבל מה זה קשור לדיון שלנו לגבי כוורת כקרקע? ולכאורה זה השורה הבאה בגמרא. מה את שמע מינה? כאילו... יופי, כאילו איך אתה שומע את הדרשה שלך או את המסקנה שלך מתוך הפסוקים? אמר רב מנה חורשה מפיק דבש. חורשה זה פשוט המילה יער בארמית. חורשה מפיק יער, דבש. ולכאורה הסבר וגם כאן, כלומר צריך קצת דמיון, ויבוא העם אל היער והנה הלך דבש, כלומר הנה העם בא אל היער והיער מוציא דבש. אז לכאורה היחס בין הדבש לבין היער זה כמו היחס בין הדבש לבין הכוורת. כמו שבמקרה שלנו פה היער הוא זה שהוציא את הדבש, ככה באופן יותר מסחרי הכוורת הוא זה שמוציא את הדבש. וכאן ישראל דווקא השאלה שלך יותר רלוונטית באמת. מה בדיוק היה נהוג שם עם הכוורת, אבל הכוונה כאן זה לעשות איזושהי הגבלה. היער מוציא דבש והכוורת מוציאה דבש, כמו שיער זה קרקע, העצים מחוברים לקרקע, אף אחד לא יחלוק על זה שהעצים מוגדרים כקרקע, כך גם הכוורת שמוציאה את הדבש, גם היא מוגדרת כקרקע. ירד דבש זה כנראה חלת, מה שאנחנו קוראים חלת. חלת דבש, נכון. כן, כן, עוד לא הגענו לפסוק הזה, אבל כנראה. אוקיי, שימו לב שבינתיים אני בעצם ממקד את הדיון על הכוורת. כאילו שהדיון הוא האם הכוורת הוא נחשב מחובר לקרקע או לא, ואז ההסבר הוא, לפחות אני ככה אומר את זה בשם חלק מהמפרשים, חורשה מפיק דבש. כלומר, כמו שהיער מפיק דבש, כך גם הכוורת מפיק דבש, מה היער מחובר לקרקע, כך גם הכוורת מחובר לקרקע. אני אדלג על הפני משה הזה לרגע, אני אקח אתכם ישר לתמר, וככה גם פליקס מסביר. פירושו, שהיה הדבש ניגר על פני היער, וכמו שכתב בפסוק שלפניו, בכל הארץ, בא ביער והיא דבש על פני השדה. זה הפסוק יעקב שאתה הפנית עליו, אז כאן עלי תמר בונה עליו באמת. ומתרץ רבי מנה חורשה מפיק דבש, כלומר, שרשבל פירש והנה הלך דבש, שהיער מוציא דבש. איי, ולא אין היער מוציא דבש, אלא הכוורת. ושמע מינה שהכוורת, טוב, אז יותר מההקבלה שאני אמרתי, הוא אומר שזה איזשהו סבסטיטושן, כן? אם אתה אומר לי שהיער מוציא דבש, אז כנראה שקוראים לכוורת גם יער.
ושמה מינה שהכברת נקרא יער, והדבש הגדל בתוכו הוא כמו עצי היער. אוקיי? ואף כאן ביורו חורשה מפיק דבש, כלומר הכברת שנקרא חורשה, יער, מוציא ממנו הדבש הגדל בתוכו. סליחה, אני רוצה לשאול שאלה. נניח אדם מגדל כברת דבש בתוך ביתו, על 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 קשיש, על משהו, עם מגל בקרקע, אדם שירדה דבש מתוך הכברת, לפי דעה זו, אם יחשב כקרקע והוא נקרא תולש וכולי, לפי רב אלעזר, כלי שמונח בתוך היער, לא היה מקובל לעשות את זה על אבן או במטבח הפרטי של כל אחד. במרתף, יכול להיות. לא, גם לא במרתף. עושים בשדה, נכון. בשדה, בשדות. אז זה כמו בשדה. כן, תראו, לפי רבי אליעזר, לפי איך שאנחנו עכשיו מפרשים אותו, אז הנה חינמי, הרודה דבש מתוך הכברת בשבת חייב. אם אתה דן על שבת, יתרה מזאת, אם אני מחזיר אותך לתוספתא, כן? התוספתא אומרת, אם הייתה מחוברת בציתה כל מודים שיקי קרקע לכל דבר, ואז גם חכמים היו מחייבים אותו. הייתה נתונה על גבי שתי יתדות, זה אולי על השיש במרבה, כן, כל מודים שיקי קרקע לכל דבר. המחלוקת הוא אם זה מונח על הקרקע. בלי להיות מחובר. בלי להיות מחובר בציתה. ואז... האמת היא, יש הגבלה לחוק המקרקעין, שאומר שמקרקעין זה כל הבנוי ונטוע. אז כל הבנוי ונטוע, אז למשל ארונות. אם הארון מחובר לקיר, אז הוא כמו הקיר, וזה כמו מקרקעין. אבל אם הוא דבר שאפשר לפרק אותו, אז זאת אומרת, העניין שהוא זה כוונה, אז לא לפרק או לא. מה הכוונה של האדם שהוא מחזיק כברת? אז אם זה, כמו שאומרים, תחבטי, זה ברור שהכוונה לחבר את זה לקרקע. אבל אם מדובר במטלטלין, כזה מטלטל, יכול להיות שגם הקרקע לא שייכת לו. אז הוא, כמו שאומרים, מזיז את זה מקום. ולכן זה מטלטל, זה הכל עניין של מה הנוהג בין הבריות, האם לטלטל או לא לטלטל. אז זה תלוי גם בצורת ההנחה, אם זה ביתית או שזה... או שזה יתדות, או שזה משהו ביניים. כן, אז זהו, אז המשהו ביניים, שם זה המחלוקת. כלומר, אם זה יתדות, אין מחלוקת, שזה כלי. אם זה מחובר, אין מחלוקת, שזה קרקע. אם זה, איך אומרים, מלא ומטלטל ריתם, אז שם זה המחלוקת. אוקיי, בסדר. אולי זה ההלך הדבש, שכן, שזה זה. שהדבש הולך, אתה אומר. אני יכול לזאת, כן. לא, הילך זה כמו הילך חוקי. על פני השדה, לא. ניגל טנדר. על פני השדה, אני התכוונתי שזה... לא. אוקיי, זהו, כאמור, הם לא משתמשים בדווקא בפסוק של פני השדה, הם משתמשים בהלך דבש. אבל האמת היא שאולי אתה צודק, כלומר, בכלל, כלומר, כשרבי אבאו אומר, ויבוא העם אל היער, זה כולל בכלל, כלומר, כל אותו סיפור שמצאו דבש ביער, משם לומדים שאפשר לקרוא לכברת יער. ואז אולי אפשר לבנות את שני הפסוקים גם יחד. סליחה. עכשיו, אני פירשתי עד עכשיו לפי עלי תמר, לפי פליקס, שאולי הלך בעקבותיו. הפני משה יש לו כאן פירוש קצת אחר, שהאמת היא קצת קשה לקבל אותו, לדעתי. כאן אני קודם כל רוצה להקדים ולומר, שימו לב, גם בכתב יד ליידן וגם בכתב יד קומי, אין לנו יותר מזה פה, מאץ' מאמינה, או בכתב יד רומי כנראה משמעת המילה, אמר רבי מנה או אמר רבי בא, חוש המפיק דבש. הרבי מנה או הדובר, הוא מופיע אחרי השאלה מה שמה מינה. הרש"ס הקדים, הוא לקח את האמר רבי מנה מהחורשה, והוא הביא את זה להתחלה. הוא השואל. הוא כנראה השואל. אוקיי, זו נקודה אחת. עכשיו בוא נקרא. אומר הפני משה,
תיימה דרב לזר מדכתי ויבוא עמל היר והנה לך דבש. ופריך על הדרבי עבר. ומה תשמע מינה מהכתוב הזה? כלומר, השאלה כאן זה לא שאלה אלא זו קושיה. זה לא מה תשמע מינה, אני סקרן לדעת איך הדרשה שלך עובדת, למה התכוונת? זה לא שאלה, אלא זו קושיה, זו התקפה. מה תשמע מינה, איך אתה בכלל יכול ללמוד מזה, מהכתוב הזה? דהי נוכל לומר כדאמר, אולי דהי נוכל לומר כדאמר מנה, חור שמה פיק דבש. היער הוא הוליך והוא מוציא הדבש, ועדיין לא שמענו שהדבש עצמו נקרא יער. כלומר, אוקיי, לאט לאט. אז קודם כל הוא מבין שמה שמע מינה, אמר רב מנה חושה מפיק דבש, זה לא בעצם שאלה בתשובה, שבסופו של התהליך פה נשארנו כביכול עם הבנה בשיטת רבי אבאו בשם ריש לקיש, אלא יש פה איזשהו דחייה. אמר רב מנה, מה פתאום, אי אפשר, חייבים לדחות אותך רבי אבאו, אין שום היגיון בדבריך. למה אין שום היגיון בדבריו? כי סך הכל כתוב פה, חור שם הפיק דבש, כל מה שנאמר פה, שביער הם מצאו דבש. אבל לא שמענו שהדבש עצמו נקרא יער. שימו לב שבמילים האחרונות האלה, שהדבש נקרא יער, הוא קצת סוטה ממה שאנחנו הסברנו עד עכשיו. אני חשבתי שעד עכשיו הדין היה לכוורת. האם הכוורת נחשב מחובר לקרקע או לא, ואמרנו מה שאמרנו. הפני משה עושה רושם שהוא מבין שהדיון זה לא על הכוורת, אלא על הדבש עצמו. האם הדבש נחשב מחובר לקרקע? והוא אומר ממילא מהפסוק הזה של הלך דבש ביער, לא שומעים שהדבש הוא יער. אולי שומעים שהכוורת היא יער, אני לא יודע, אבל לא שומעים שהדבש עצמו נקרא יער. אז זה מעניין לשים לב. בהמשך אני מקווה שאני אוכל להסביר, האח של הרב קוק, של הראיה קוק, שאול חונה, היה תלמיד חכם בפני עצמו, מה? רב שאול חונה קוק. כן, כן, כן. אז יש לו כאן, עם א', כן. יש לו כאן מהלך שלם על המשנה הזאת, תכף נדבר על זה, אבל בואו נשים לב שאנחנו כאן פתאום סטינו מהכוורת הדבש. אתה מקודם עשית לעשות היקש, כלומר, כאילו הבנו ככה, כמו יער, כמו יער קרקע, הדבש, אז כוורת גם היא קרקע. עכשיו הם לא על הכוורת, אלא הדבש עצמו. כן. הדבש היער, היקש הוא בנבש והיער. ואם הדיון על דבש, לכאורה באמת, באמת פני משה צודק, מה הקשר? איך למדת שדבש הוא נחשב יער? עדיין לא שמענו שהדבש עצמו נקרא יער. והעלי תמר באמת מאיר על זה. הוא אומר, בפני משה פירש, שדברי רב מנה הם המשך הקושיה, ואיתות אב רבי אבאו. כלומר, מה תשמע מן העם הרבן החור שם הפקווה, זה הכל שאלה אחת גדולה, וממילא נשארנו בלי תשובה. אוקיי, דרך אגב, זה הרבה יותר נוח להבין כמו הפני משה לפי גרסת הרשס באמת. כן, אמר רבי מנה, מה שמע מן החוש המפדבש, אפשר להבין שזה מהלך אחד ארוך. אם אתה קורא את זה, מה שמע מן אמר רבי מנה, חוש המפדבש, זה קצת יותר בעייתי, כי אנחנו מכירים שמה שמע מן זה תמיד שאלה ולא קושייה. מה שמע מן זה, מה הסבר לך? מה מוכיח מכאן אולי? כן, מה שמע מכאן, כן? מה תלמודה כזה, כמו בבבלי? ואז אמר רבי מנה, זה חייב להיות תשובה. ואינו נכון, אומר עלי תמר על הפני משה, שאם כן היה לו לומר, אמר רב מנה, מה שמע מן החוש שמה פגבש. ובאמת הוא טוען, ראיתי בנוסחת רשס, שגורס כן, וכנראה שהגיע כן מדעתו מפני זה. כן, על ידי זה שאתה מעביר את רבי מנה מהאמצע להתחלה, קצת יותר קל לקרוא את הכל כרץ. אני אומר לכם רק שמבחינת הטרמינולוגיה, מה תשמע מינה שני דברים.
קודם כל, זה, אמנם זה לא מופיע מיליון פעם בשעס, בירושלמי, אבל זה מופיע לא מעט פעמים. רובה דרובה של המקרים, מה שמה מינה, זה מופיע בשם, בשם סתמה דסוגיה, וכמעט ולא מוצאים אמר רבי פלוני מה שמה מינה. אני מדגיש, כמעט ולא מוצאים. אני לא אגיד שלא מוצאים, יש שניים שלושה מקומות שיש אמר רבי פלוני מה שמה מינה, אבל להיות ורוב המקרים זה מה שמה מינה סתמה דסוגיה, זה קצת שם ספק על התיקון של רשס. ספק קטן כמובן. אוקיי, בר מינדן, בלי קשר לזה שבדרך כלל מה שמה מינה מופיע בשם סתמה דסוגיה, מה שמה מינה, וזה כבר לימדנו לייב מוסקוביץ' בספר הטרמינולוגיה, יש לזה הוראה מאוד ברורה בירושלמי, מה שמה מינה, זה אף פעם לא קושייה, זה רק שאלה, זה שאלה של ברור. אתה אמרת לי איזושהי הלכה, הבאת לי איזה דרשה עם פסוק, אני לא מבין מה את שמה מינה, כלומר, מה, איך אתה לומד את זה משם, ומגיע אחר כך תשובה. כך שהמבנה הרווח בירושלמי של הביטוי הזה, מה את שמה מינה, הוא בכלל לא מתאים, סליחה, למה שהפני משה מנסה לעשות. הפני משה מנסה להפוך את מה את שמה מינה, משאלה לקושייה, לדחייה. רבי עבר בשם ריש לקיש אמר ככה, אמר רב מנה, אני דוחה את זה. אז אני אומר, מהסיבה הזאת, אני חושב עלינו לדחות את הפירוש של הפני משה. אין כאן כשל הגיוני, כמו שיש פה כשל בשימוש במונחים האלה, מה את שמה מינה. והנה לכם פה עוד דוגמה, ואנחנו ראינו את זה לא מעט פעמים, סליחה, שהבנה טובה ומדויקת של ההוראות של הטרמינים האלה, של המונחים האלה בירושלמי, יכול הרבה פעמים להיות מאוד משמעותי בלעזור לנו להבין מה קורה בסוגיה. אני רק אסיים את עלי תמר, ולפי עניות דעתי כמו שכתבתי, כלומר הוא אומר אני חושב שיש כאן בעצם שאלה ותשובה ולא דחייה, וגם אין משמעות הגמרא דיתות אב רבי אבאו. בהמשך הסוגיה לא בהכרח רואים שרבי אבאו נדחה, הוא דעה אחת מתוך שתיים, אלא שדברי רבי אבאו ודברי רבי יוסי ברבון, שנראה בעוד שנייה, שהן שני לשונות. כן, תכף רבי יוסי ברבון בשם ריש לקיש יביא לנו פסוק אחר, את הפסוק של יערת דבש. אז כאן אני חושב הדיון הקטנצ'יק הזה הוא באמת מאוד מאיר עיניים ומאוד משמעותי באמת שוב לגבי עד כמה חשוב להבין את ההוראות והמובנים של המונחים השונים בירושלמי. אוקיי, הבה נמשיכה, טוב את זה כבר. ממשיכה הסוגיה ואומר ככה, אולי רק נחזור להתחלה שנראה את זה ברצף. רבי עבר בשם רבי שמעון בן לקיש, תיימה דרב לזר, ויבוא עם אל היער, והנה הלך דבש. תיימה, מהי תיימה בסדר? מה את שמה מינה? אמר רב מנה, חושה, מה פיק דבש? וגם אתם רואים לפי איך שאני חילקתי את הסוגיה פה, כמובן שאני אימצתי את מה שעלי תמר אומר. מה את שמה מינה? שאלה, תשובה, אמר רב מנה, חושה, מה פיק דבש? פיך ירושלמי ואומר, ואילו אמר ויתבול אותה ביערת הדבש, יאות. כלומר, לו רק רבי שמעון בן לקיש היה מתקדם פסוק אחד, ומשתמש בפסוק ויתבול אותה ביערת הדבש, איזה יופי, זה היה הרבה יותר טוב. ואילו אמר ויתבול אותה ביערת הדבש, יאות. כן, זה היה עוד יותר טוב. בואו רק נזכר בפסוקים איפה הם נמצאים. כן, כאן זה ויבוא המלאייר והנה הלך דבש ואין משיג את אוהפיו. ויונתן לא שמע בהשביע אביבתם וישלח את קצה מטה שרידו ויתבול אותה ביערת הדבש. וישב ידו על פיו ודאו נהנה. למה זה יאות? זה יאות כי כאן לכאורה באמת רואים שדבש נקרא יערה. איפה נעלמנו?
כן, ואילו אמר, ויטבול אותה ביערת הדבש יאות, כי אז אנחנו יכולים לעשות איזשהו הקש, גזירה שווה אם תרצו, בין יער לבין דבש. רב יוסי ברבון בשם רב שמעון בן לקיש, אמר שמועת הקן או שמועת הקן, ויטבול אותה ביערת הדבש. כלומר, אתה רבי... מה? זאת היא ההוכחה שלו באמת. כן, כלומר, אתה רבי אבא, הוא אמרת בשם ריש לקיש, נתנפת בפסוק הלך דבש. רבי יוסי ברבון גם כן בשם רב שמעון בן לקיש, הוא מנפנף בפסוק הבא, וזה יאות, זה יותר טוב. אוקיי, בסדר, אולי כאן בהקשר הזה רק נקרא את הבבלי. הטעם כדאם הרב לזר טיימה, ואמר רב לזר, מהי טיימה, אמר רב לזר, מהי טיימה דרב אליעזר, האמורה בשם התנא, תכתיב ויטבול אותה ביערת הדבש. ויש פה סוג של הקש. מה יער התולש ממנו בשבת חייו? אף דבש הרודה ממנו בשבת חייו חטאת. אם כי למה אף דבש? את צריך אותו כוורת. וכאן שוב אני חוזר לשאלה שהתחלתי איתה כשדיברנו על פני משה. יכול להיות שיש כאן מחלוקת קצת יותר מהותית בין רבי יוסי ברבון ורבי אבאו מאשר משמעות דורשים איקה ביניו. סליחה. כי יכול להיות שיש כאן מחלוקת במה המשנה עוסקת. האם המשנה מנסה לטעון שהכברת היא כקרקע, או שהדבש נחשב כמחובר לקרקע? אז אם אתה רוצה לדבר על הכברת עצמה, ואני חייב לומר, נדמה שזה הפשט במשנה, נכון? כתוב כברת. אז יותר קל דווקא להשתמש בהנה הלך דבש, עם אותו משוואה שראינו לפני כן, כן? הדבש הוא ליער כמו הדבש לכברת. אבל אם הדיון שלך זה על עצם הדבש, אז באמת יותר קל, יותר מובן רבי יוסי. הקש. כן, שיערת הדבש, הדבש עצמו הוא כמו יער. כמו שמי שחותך עץ ביער חייב, כך גם כן מי שרודה דבש מתוך הכברת גם הוא חייב. ודרך אגב, אם אתה מקבל את ההסבר הזה, אז מה שאתה שאלת קודם לכן, יעקב, זה כבר לא כל כך אבסורד. כלומר, גם אם הכברת עצמה יושבת על השיש שלך, הדיון הוא לא על הכברת. התחולה, התוכן שבה, מה יש בה? כן, אתה תולש את הדבש ממקום גידולו מתוך הכברת, אז אתה ממש עובר על קוצר. אבל אז יש שאלה, מקודם אמרנו שככה, אם היה לי תידות, אז ודאי כלי, אם אני מדבר לירת הדבש, מה אכפת לי איפה הכוורת נמצאת? יפה מאוד, יפה מאוד, ולכן באמת מעניין, בוא נגיע לחלק הבא. מעניין, הכוורת. מה ננקיים? כן, אחרי שראינו את שתי הדעות האלה, רבי אבאו בשם ריש לקיש, רבי יוסי ברבון בשם ריש לקיש, מה ננקיימים? מה בכלל הדיון? אם במחוברת לקרקע כל אמה מודישי כקרקע, אם במתונה על גבי שתי יתדות כל אמה מודישי אינן כקרקע, אלא כי ננקיימים במונחת על גבי קרקע. עכשיו זה אומנם כתוב בארמית, והיית חושב שיש כאן איזושהי אמירה של סתמה בסוגיית ירושלמי של המוראים, אבל אנחנו הלא מכירים את התוספתא. התוספתא אומרת בדיוק את זה בעברית, כן? אם הייתה מחוברת בתית הכל מודים שהוא כקרקע לכל דבר, הייתה נתונה לגבי שתי יתדות, הכל מודים שהוא ככלי לכל דבר. חסר הסיום. סליחה? הסיום חסר בתוספתא. יש במונחת על קרקע לא נזכר. נכון, נכון, יפה מאוד, נכון, זה יכול להיות כאילו איזושהי הוספה אמוראית, אבל אני מאוד מזדהה מה שליברמן אמר, ואני חושב שזה די מתבקש פה,
לכאורה שתי השורות האלה זה באמת פשוט איזשהו פרפרזה של התוספתא. אתם זוכרים לפני כן היה לנו מחלוקת לדעתי רבו שמואל, רב ורבי יוחנן, אני לא זוכר בדיוק, לגבי מלווה צריך קרקע, לווה צריך קרקע, ושאלנו, איי, זה תוספתא מפורשת, אז מה הדיון בכלל? ושם לא אמרתי לכם שבעצם מחלוקת רב יוחנן ורב זה פרפרזה של התוספתא, ברור שלא, זה מחלוקת בין רב ורב יוחנן, אבל כאן היות וכל הדיון בירושלמי זה בלי שמות, כן? כאן יותר קל לי לחשוד לפחות, שכל הסיפור הזה זה פשוט איזשהו פרפרזה של התוספתא. ואז בעצם יעקב מה שאמרת, אלא קינן קיימין במונחת לגבי קרקע, טוב, אולי באמת לפניהם היה גם את הסוף הזה בתוספתא, אבל יכול להיות באמת שהתוספתא באמת היא כמו שלפנינו, ורק שהירושלמי אומר, נו, כאילו, אם ככה אין מחלוקת, אם ככה אין מחלוקת, מה נשאר? הכתוב השלישי יפה. אוקיי, עכשיו, רק שנייה אחת, אוקיי. שנייה אחת, למה זה unstable? כן. באמת אתה צודק, כלומר, אותו שאול חון טען שכל הדיון הזה בתוספתא, מה ענן קיימין, אם במחובר לקרקע וכולי, זה רק אליבא דרבי אבהו. כלומר, כל הברייתא הזאת, וכל השלושת-ארבעת השורות האלה, כמו שהערת יעקב, הם הגיוניים רק אם נבין שהדיון פה זה על הכוורת. אבל אם הדיון פה זה על הדבש בתוך הכוורת, אז לכאורה כל הברייתא הזאת היא לא רלוונטית. אוקיי, וגם ההמשך, שאנחנו רק נקרא אותו, כי עוד לא סיימתי להכין אותו, גם כן מסתדר רק לפי מי שמבין שהדיון הוא על הכוורת, לא על הדבש. כי אחרת אתה לא מבין מה הקשר בין דבש לבין תנור. אולי חוץ מהסוף. ואתיה קיי דאמר רב זירא בשם רב ירמיה, כותבים פרוסבול על מקומו של תנור ועל מקומו של קירה. רב חייא בר עדא אמר אף על מקומו של נר. עוד פעם, כמו שראינו שכותבים פרוסבול על מקומו של הכוורת, כי זה נשב כקרקע, גם בלי שהוא מחובר, אז אולי אותו דבר גם תנור. גם תנור וגם קירה ואפילו נר שהוא כל כך קטן, כל הדברים האלה אולי יכולים להיחשב כקרקע לעניין תומה וכולי, וגם כקרקע לעניין פוסבול. ישראל, כאן עוד פעם נכנס ההערה שלך, כן, לגבי תנור ולגבי קירה, זה, מה הכוונה? זה אמור להיות משהו שהוא מטלטל, משהו שקבוע, וכולנו מכירים את הדיונים לפחות על, טוב, לפחות על דיונים וקירות, שבדרך כלל הם נחשבים חלק מהבית, וממילא הם מחוברים והם נחשבים כקרקע לכל דבר. כן, כולנו מכירים את כל החפירות האלה שתמיד בפינה יש את המקום של התנור, מקום של הקירה, ולפי זה מחליטים שזה המטבח. הסיום הוא מאוד מעניין. פת, בכלל. אף בפת כן מחלוקת רב לזר וחכמים? זאת שאלה. אני חושב שכן. כלומר, הם כאן לוקחים את זה קצת, לא יודע אם לקיצוניות, אבל אולי לסיום ההגיוני. אתה אומר לי שהדבש שגדל בתוך הכוורת נחשב חלק מהכוורת, ומי שרודה ממנו יהיה חייב, על תקן קוצר. נו. אולי אותו סיפור עם לחם, אתה מכניס לחם לתוך התנור, שם הוא נאפה, אתה מוציא את הפת מתוך התנור, אולי תהיה חייב. התנור גידל אותו. התנור גידל אותו כפשוטו, כן, הוא תפח. אז הוא אומר, דבש גידולי כוורת. דבש עוד אפשר להגיד שכאילו הכוורת מגדלת אותו, הוא נוצר שם בפנים, אני לא יודע אם הם הבינו בדיוק שבעצם הדבורים מכניסים את הדבש, או לפחות את הצוף לתוך
כברת ושם היא מתבשלת או מה שלא יהיה, כך שאין בעצם הבדל של מהות בין דבש לפת, אבל בכל אופן, דבש גידולי כברת, פת אינה גידולי תנור. מעניין, האמת היא שבשבת דבדל לדעתי, בבבלי הרודה פת מתוך התנור, כן, הוא חייב חטאת שמה, כן, רדיית הפת אולי גם כן נחשבת מלאכה, זה לא לגמרי קשור אלינו, כי שם הוא לא חייב משום קוצר או משום עוקר דבר מגידולו, אלא זה סיום של אפייה. על כל פנים, זאת הסוגיה פה, אז אני בעצם חייב שני דברים, אני חייב לבדוק עוד על הכברת, ובעצם אני צריך לראות אם יש משהו יותר לעומק פה בסיום הזה, מבעתיה כדי דאם הרב זיירה. אבל זה, איך אומרים, זה עוד ריקושטי מחנוכה, שהשאירו אותי עם פחות זמן להכין את השיעור הזה עד תום. אז יופי, אבל לא רציתי לבטל את הלימוד הערב, אז אנחנו נקצר אותו טיפה ונעצור כאן. בעזרת השם, ביום שני הבא, אנחנו נסגור את הפינות האלה של הכברת ושל סוף הסוגיה, ונוכל להתקדם לסוגיה הבאה. כן, שזה אני חושב סוגיה מאוד מעניינת, שבן אדם שרוצה להשמיד, הוא צריך להגיד לו ואף על פי כן. כאילו שוב, והוא מחזיר לו את החוב. אבל על זה בעזרת השם ביום שני הבא. אז לבינתיים שיהיה שבוע טוב, שבוע טוב לכולנו, ונתראה בעזרת השם בפעם הבאה. יישר כוח. יעקב, רק תגידי, מה שלום הרב יהודי? ברוך השם, הוא מחלים בביתו, התחיל היום קצת פיזיותרפיה, בעוד שבועיים צריך, מחר יש לו ביקורת בהדסה עין כרם, איזה המנתח, ועוד שבוע שבועיים יתחיל קבלת כושר גופני בהדסה הר הסופים כנראה. אוקיי, טוב. חלש מאוד, פשוט חלש, ירד ככה כמה וכמה קילוגרמים, אבל בסדר. בסך הכל ברוך השם, מחלים, אתמול בערב אתה סודת הודיה, ברוך השם. אוקיי, ברוך השם.